היום אולי אני אפתיע אתכם קצת. הנושא זה שורש המחלוקות. אנחנו לקראת סוף הסדרה של ה-70 השאלות הקשות ביותר ביהדות. אני חושב שחלק גדול מכם השתתף כמעט מההתחלה, אז עברנו על כל מיני שאלות קשות. ואני שמרתי לסוף את ההרצאות, את הנושאים הכי מעניינים והכי מרתקים, ביניהם מה קרה לעשרת השבטים וכדומה. כל מיני נושאים מעניינים מאוד, אבל ניסיתי בכל זאת שיהיה איזה מין רצף, קשר בין נושא אחד לשני. כעת אנחנו מדברים על מחלוקות. כבר, ברוך השם, נחשפנו לתורה, תורה מסיני, הוכחות שהתורה מהשמיים וכדומה, מה בדיוק התורה שבעל פה, והסברנו לאלה שלא היו שאין אפשרות כזאת שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו תורה בכתב בלי שיסביר מה הוא בדיוק רוצה, כי גם אם אנחנו נלמד את התורה לעומק, אין בה את כל הפרטים בתורה שבכתב. כתוב, וכשאתם לאות על ידיך ויהיו לטוטפות בין עיניך, מה בדיוק, איך זה נראה, איך באמת עושים תפילין, שתי רצועות, איזה צבע, באיזה צורה, מרובע, לא עגול וכדומה. אז חייב להיות שיש תורה שבעל פה, שקיבלנו את זה בעל פה וזה לא נכתב, והסברנו, ואני לא רוצה לחזור על אותם הדברים, מדוע זה היה צריך להיות בעל פה עד שנכתבה התורה שבעל פה, מה שנקרא משנה או משניות והגמרות, המדרשים, הזוהר, זה כל התורה שבעל פה שנכתב במשך הזמן. כי העם היהודי שעמד לצד לגולה ולהיות מפוזרים בכל העולם לא יכל לזכור את הכל ועת לעשות לשם, והכל נכתב על ידי רב יהודה הנשיא, לפחות המשניות. אז מה שאני רוצה לעשות זה להסביר איך ייתכן בכל זאת, אם התורה היא מהשמיים מסמך אלוקי, שמדי פעם ישנן מחלוקות. ובוודאי כולכם שמעתם על המחלוקת בין בית הלל ובית שמאי, ואיך ייתכן שישנן כל מיני דעות. בשבוע הבא אנחנו נסביר איך זה שיש גם כן פרסים וגם תימנים וגם בוכרים וגם אשכנזים, גם טורקים, כל מיני עדות ומנהגים שונים. מדוע שיהיה כזה דבר? זה קצת דומה לנושא של הערב, אבל היום זה יותר קשור לתורה עצמה, הייתכן שתהיינה מחלוקות. בכלל, למה? זה רק מבלבל. מדוע אי אפשר שכולם יסכימו? אנחנו מקבלים שבכנסת יהיה מחלוקות ופילוגים, כל אחד מפלגה בפני עצמו. וגם זה דורש קצת הסבר, איך זה? פה בארצות הברית למשל יש דמוקרטים ורפובליקאים. למה לא כולם מסכימים על דעה אחת? מדוע אנשים חושבים בכיוון אחר? מדוע צריך את הפילוג הזה? יש כאלה שהם בעד עונש מוות, יש כאלה שהם נגד עונש מוות, יש כאלה שהם בעד הפלה, יש כאלה שהם נגד הפלה. למה שיהיה כזה דבר? נכון? אז מי שזוכר, כשדיברנו קצת על אסטרולוגיה וכדומה, אולי קצת הזכרתי את העניין הזה, את הנקודה, שאנשים, כשם שפרצופיהם שונות, כך דעותיהם. האדם מושפע גם מהמזל שלו, יש לו נטיות מסוימות, אופי, גם מהחברה, גם מהחינוך, ולכן הוא מקבל כל מיני דעות. קומוניזם, זו גם דעה, נכון? ויש כל מיני דעות בעולם, וזה הכל תלוי גם כן בחינוך וגם בטבע והאופי של הבן אדם וכדומה. אז הדבר הזה ייתכן מאוד שאנשים לא כולם מסכימים. אבל תורה, אם זה מסמך אלוקי, נכון, אם זה מהשמיים, אז מדוע בכל זאת נתקלים מדי פעם במחלוקות? ומה עושים? הרב הזה אומר ככה והרב הזה לא מסכים. אז מה עושים? אז זה הנושא שאני קצת רוצה להרחיב היום. כי זה גם חשוב לאלה שלא מכירים טוב את היהדות, וגם אלה שלמדו ורוצים בכל זאת לעשות פה סדר. מה אני עושה? איך פוסקים את ההלכה? אז אני אקדים מה שהרמב"ם מקדים. הרמב"ם נותן הקדמה לפירוש המשניות שלו, שהוא כתב, על החלוקה של חמש קטגוריות שהם כולם נקראים תורה. השתלשלות התורה, כשאנחנו מדברים על השתלשלות, אין הכוונה שהתורה מתפתחת, התורה לא מתפתחת. התורה אומרת במפורש,
שהתורה, המסמך הזה, אי אפשר להוסיף עליו, אי אפשר לגרוע ממנו, אי אפשר לעשות בו שינויים. אז כשאני אומר ההשתלשלות, הכוונה על העברת המסורת מדור לדור. זה נעשה בצורה מסוימת, באופן מסודר. והוא מחלק את זה לחמש קטגוריות. הקטגוריה הראשונה זה התורה שבכתב ושבעל פה, שניתנו למשה מסיני. הקדוש ברוך הוא אמר לו מה לכתוב, והוא ברוח קודשו ידע מה לכתוב. אין עוד מיותרת, הכל זה מדויק, זה מסמך אלוקי, אין מה לשנות, אין מה להוסיף. על הקטגוריה הזאת אין מערער, אין מחלוקות. מצווה זה מצווה, עבירה זה עבירה, אין פה אחד שיבוא ויגיד, היום זה לא שייך, כמו שאומרים הרפורמים, כי הם לא מאמינים שזה מסמך אלוקי. אבל מי שמקבל שזה מסמך אלוקי, וזה לא היה איזה ועד שחשב על המצוות, אז מבין שמה, אפשר להתחרות איתו? מה שהוא כתב זה שייך לכל הדורות. נכון שישנן מצוות שאי אפשר לקיים אותן היום, כי אין לנו בית מקדש וכדומה. יש מצוות התלויות בארץ, נכון? אנחנו בחוץ לארץ, זה משהו אחר. יש גם מצווה להתגרש, דרך אגב. לא חייבים, לא חייבים. אם לא מסתדרים, אז אל תגיד לה תלכי, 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 כמו שאומרים הערבים. יש צורה, נכון? יש מצווה, יש דרך. איך מסתדרים, איך עושים את זה. אז על המצוות, על התורה שבכתב, שיש לנו בכתב, ובשם בעל פה, שזה גם חלק מהתורה, אין אף אחד שמערע, אין מה לזה מחלוקות. יש גם קטגוריה שנקראת הלכה למשה מסיני. דברים שלא נאמרו בתורה במפורש, אבל הם גם נאמרו למשה. כל מיני פרטים של המצוות. כל מיני פרטים, וזו גם כן קטגוריה גבוהה, שאין עליו מחלוקת. זה מקובל מאז ומתמיד, ואף אחד לא מביע פה דעה אחרת. קטגוריה 3 זה כבר כללים. הכללים נקראים 13 מידות שהתורה נדרשת בהם. אנחנו קיבלנו במסורת כללים איך לפרש, איך להסיק מסקנות, איך להגיע לזה לפתרון בעתיד. אם תיווצר בעיה, אם ייווצר מצב שלא כתוב בתורה בדיוק, בואו ניקח לדוגמה הפריה מלאכותית. זה לא כתוב בגמרא, לא כתוב בשולחן ערוך, זה לא היה מצוי. ניתוח קיסרי כן עשו בזמן הגמרא, זה מובא. כל מיני ניתוחים למיניהם, אבל יש כל מיני דברים שכולם מסכימים שהטכנולוגיה התקדמה, וזה לא כתוב בתורה. ואנחנו יודעים במסורת שלנו שלמעשה הכל נמצא בתורה, אבל לך תמצא, לך תחפש. אז יש כל מיני רבדים, אנחנו יודעים, וגם היום על ידי כל מיני קודים יכלו למצוא כל מיני אינפורמציה. אבל עכשיו אני מדבר פה על הפן ההלכתי, לא על כל מיני דברים מיסטיים והיסטוריה וקודים שנמצאים בתורה. מהפן ההלכתי יש אפשרות לפתור, זאת אומרת, לפסוק את ההלכה גם בעתיד עם כללים מסוימים. ומי שמשתמש בכללים הנכונים, אז יכול לפסוק בתנאי שהוא גם אדם ירא שמיים, כמובן, אין לו פה אינטרסים, נכון? הוא אמיתי, הוא גם יודע, מכיר את הנושא, וגם משתמש בכללים, אז הוא יכול. אנחנו מקבלים אותו כפוסק הלכה, כאחד שיכול להורות, ללמד וכדומה. שוב, שלושה תנאים. הוא חייב להיות אדם ירא שמיים, אדם יהודי שמאמין בזה, לא רק חכם. הוא חייב להכיר את הנושא, והוא חייב להשתמש בכללים. עוד דבר, כל מה שהוא יאמר, אסור לו, לאותו דבר, להיות בסתירה למה שכבר קיים, כי אי אפשר לסתור את הקיים. אז בא אחד ואומר, כך זו דעתי, אנחנו נקבל אותה, ייתכן שהוא צודק, בתנאי שהוא לא סותר מה שכבר כתוב, בתנאי שהוא מכיר את הנושא, כי לכל אחד למעשה יש זכות להביע דעתו. אבל מה זה שווה אם הבן אדם לא מכיר את הנושא? הם באים לי הרבה, אני לא מאמין בזה. סלח לי, אתה מכיר את הנושא? אחרי שאתה מכיר את הנושא, למדת אותו, אחרי זה מותר לך, זכותך להביע דעה. אבל אם אתה לא מכיר, מה זה, למה אתה אומר? אני ככה חושב, זה לא חשוב מה אתה חושב. רק חשוב אם אתה מכיר את הנושא, אז אני מוכן ובאמת רוצה לשמוע את דעתך. אז זכותו של כל אדם
להביע את דעתו בכל מיני הלכות וכל מיני דברים. ולא מדובר פה עכשיו על פרשנות בתורה. פרשנות, כל אחד יכול להגיד מה שהוא רוצה, כי יש מקום לפרשנות, כי פרשנות זה דברים נוספים. זה לא סותר את ההלכה, בתנאי שזה לא סותר גם את המציאות. אז כל מיני, יש פילושים יפים למיניהם, מלא ספרים, כל אחד עם דרשות שלו. זה יכול להיות יפה, דרשה. זה לא אומר שזה הפילוש האמיתי, האותנטי. אז להביע דעה שוב, כל אחד יכול. במיוחד אם מדובר עכשיו בקטגוריה השלישית של התורה, שמשתמשים בכללים, 13 מידות שהתורה נדרשת בהם, ואת הכללים האלה העבירו במשך הדורות, עד חתימת התלמוד עשו שימוש בהם. חתימת התלמוד הכוונה, גמרו לכתוב את הגמרא. היה תלמוד בבלי, בבבל, בתלמוד ירושלמי, בארץ ישראל, שנכתב קצת קודם. ומה זה התלמוד? זה הפירוש והדיון על דברי המשנה, שחיבר רב יהודה הנשיא לאחר חורבן בית שני. לאחר חורבן בית שני, יש עדיין יישוב גדול בארץ ישראל, לפני שעוזבים לבבל, לפני שהולכים לאירופה, לפני שהם מתפזרים בעולם, עדיין. היה לנו את בר כוכבא, היה לנו את יבנה, את רבן גמליאל. היו כמה יישובים שעדיין החזיקו מעמד, אפילו כמה מאות שנים. ואז מה שמעניין, דרך אגב, לאט לאט השפה הארמית נעלמת ותופס את המקום יותר השפה, לשון הקודש, העברית. העברית לא של היום, אבל של אז. לא שמעתי נכון. אבל הייתה תקופה שהארמית, במיוחד בהשפעת בבל, היא זאת הייתה הלינגואה פרנקה, האנגלית של המזרח התיכון. ועד היום הזה, אלה שבאו מקורדיסטן, מצפון עיראק ומצפון מערב איראן, יש עדיין יישובים שמדברים את הארמית. במיוחד בקורדיסטן בצפון, בעיירות זכו, למשל, ירביל, ובסננדאג' בפרס וכדומה, שעדיין מדברים את הארמית, אבל ניב קצת שונה מהניב שהיה נהוג בתקופת הבית הראשון והשני. אז יש לנו עכשיו קטגוריה שלישית שמשתמשת בכללים, ומכיוון שיש פה כללים, יש גם סברות. זאת אומרת, אני משתמש בכללים, הם הכלים שלי, ואני גם כן משתמש בסברות. אני חייב להוכיח פה לפי הלוגיה, נכון? מה אני חושב? לפי זה, לפי זה, לפי הכלל הזה, בקטגוריה הזאת אפשר שיהיו מחלוקות. כי כבר מדובר פה על דברים לא מפורשים בתורה, נכון? זה לא דברים מפורשים. רוצים ללמוד ולדעת מה באמת ההלכה במקום הזה. אז כל אחד אומר את דעתו, משתמש בכללים, ויכול להיות ששניהם צודקים. וכפי שנראה בהמשך, זה כל החידוש פה. החידוש הגדול שאני עומד לחדש לכם בנושא של הערב, זה שלפעמים ייתכן שכולם צודקים. והאמת היא שזה יפה מאוד שכולם צודקים. אתם יודעים, אני סיפרתי לכם פעם שאיזה אחד בא להתדיין בפני הרב. יש לו טענות על מישהו. אז הרב אומר, בוא נשמע מה אתה אומר. אז הרב שמע אותו, ואתה יודע מה, אתה צודק. עכשיו בוא נשמע מה הצד השני אומר. הרב שומע אותו, אתה יודע מה, אתה גם צודק. אז נכנסת הרב אלין, בעלי היקר, איך יכול להיות ששניהם צודקים? גם את צודקת. אז זה נחמד מאוד, אבל אנחנו יודעים שלמעשה זה לא ייתכן ששניהם צודקים, אבל אני אגלה לכם שלפעמים כן, לפעמים זה כן אפשרי, שיותר משניים צודקים, אפילו יותר מזה. לא שמעתם פעם על 70 פנים לתורה? מה זה 70 פנים לתורה? אני אסביר את זה עוד בעבר. אבל שלא תחשבו לרגע מה שהרפורמים אומרים, שכל אחד זכותו להגיב, ו-70 פנים לתורה, כאילו שיש 70 תורות, זה אין. 70. יש רק אמת אחת. אבל ישנם קטגוריות, דברים מסוימים שאפשר באמת לתת דעה או סברה שייתכן והיא צודקת ומקובלת. אז בקטגוריה שלישית מדובר על סברות, ובזה כן יכול להיות מחלוקות. קטגוריה רביעית, גזרות. לאחר חורבן בית שני, היו זמנים ובמקומות מסוימים שחכמים הבינו שיש צורך לגזור על כל הקהילה, על כולנו, לקבל דברים מסוימים, ויש להם את הסמכות. התורה נתנה להם במפורש סמכות לחכמים לגזור לפי מה שהם רואים, לפי המצב, לפי הדור, לפי הזמן.
בואו ניקח רק דוגמה אחת. מה יכולה להיות גזירה? גזירה דרבנן. אם כתוב דרבנן, הכוונה חכמים גזרו. אם כתוב דאורייתא, זה מן התורה. אז מה זה גזירה דרבנן? בתורה מה כתוב על בשר וחלב? לא תבשל גדי בחלב עמו. נכון? מה הכוונה? שאסור לי לאכול ולבשל וליהנות מהתרובת של בשר בקר וחלב. עוף, טורקי, אין שום איסור מן התורה. לא כתוב. והפוך, מותר מן התורה. אבל עשו מדרבנן. רבנן גזרו, כי זה דומה. אדם יבוא, יראה בשר, מה זה בשר כזה, בשר כזה. בואו נקבל, בואו נסכים, וכולם הסכימו. ייתכן שאז, כשדנו, היו צדדים, אמרו, לא צריך. זה לא חשש, זה חשש רחוק מדי, שאנשים יבואו לטעות. יש גם דברים שנקראים מרית עין, עשו מפני מרית עין, אנשים כן... אז בזה כן היו דיונים, ולמה לא? כל אחד חושב אחרת, אולי כן צריך, לא צריך, אולי פה כן, פה לא. אז כל מה שקשור לגזרות, זה לא דבר שכתוב בתורה, זה דברים שחכמים התקינו, דכן שיהיה בזה כל מיני דעות, למה לא? ואחרי זה יש לנו מנהגים, שנדבר עליהם יותר בהרחבה שבוע הבא, מה זה מנהגים? אשכנזים לא אוכלים אורז בפסח, ושמעתי שחלק מהמרוקאים גם לא מאוכלים. כל אחד עם המנהגים שלו, מנהגים, שנתוספו, על ידי החכמים במשך הדורות, לפי הזמן והמקום. עכשיו, איזה מנהג, למשל, לא קיבל כל העולם היהודי, חוץ מאורז בפסח, נכון? איזה מנהג מפורסם, לא לשאת יותר מאישה אחת. אשכנזים קיבלו את זה לפני 1,000 שנה בערך, על ידי רבנו גרשום, שהוא היה אחד מהמנהיגים הגדולים של יהדות אשכנז באירופה, אז אירופה קיבלה, כי הוא היה לו מספיק כוח, השפעה, ולא רק שהיה לו את הכל בהשפעה, החכמים הסכימו עם הסברות שלו. אישה אחת זה קשה. שניים? באותו בית? תארו לעצמכם. ולמה אני אומר ככה? כי הוא באמת סבא. ככה זה התחיל, זה סיפור מעניין מאוד, איך זה התחיל כל הסיפור הזה. אבל המרוקאים אמרו, the more the better. נכון? זה משנה. עוד כוח אדם. כן, עוד כוח אדם. התימנים אמרו. כן, נכון, התימנים. לא, אבל למעשה כל עדות המזרח לא קיבלו. ועד היום הזה, אם אתם רוצים להתחתן עם עוד אישה, לא צריך ללכת לסולט לייק סיטי, יש בקזבלנקה, אולי יש איזה עוד רב שיסכים לתת לכם רשות, או בתימן בוודאי. בארץ, אם תגיעו, לא ייתנו לכם, הרבנות היום לא מסכימה. זה תקנות, מנהגים, איך שתקראו לזה, שחלק קיבלו, חלק לא קיבלו, ומותר להתווכח על זה. מותר להביע דעה שונה, כי כל אחד לפי המקום, לפי הזמן, יש כל מיני, ועל זה בזאת שנדבר אולי שבוע הבא, איך זה באמת, לא רוצה לקרוא לזה פירוד, חז ושלום, אין פירוד, כולנו מסכימים שהשם אלוקינו השם אחד, והתורה התורה היא תורה מהשמיים, אבל יש מנהגים למיניהם, כולל ההיגוי של הלשון הקודש, איך מתפללים, באיזה הברה, יש אשכנזי, ספרדי, תימני, יש כל מיני, למה זה ככה? אז הוא באמת... הרצאה מעניינת, איך זה נוצר, ומה אולי, אם אפשר לומר, מה ההיגוי האמיתי של התפילה. האם אשכנזים צודקים, ספרדים צודקים, אולי תימנים, וגם אצל התימנים, יש גם שרבים, ויש בלדים, ויש סנענים, יש כל מיני, גם אצל התימנים, אז מה עושים? אז גם בכל מה שנוגע למנהגים, אפשר הדבר שלא כולם יסכימו. עכשיו, עד חתימת התלמוד שהזכרתי, חתימת התלמוד, הכוונה, עד שסיימו לכתוב את התלמוד, היה הבדל גדול מאוד לבין לאחר חתימת התלמוד. כי עד חתימת התלמוד, מה שיש לנו פה זה רצף די ברור של עברת המסורת ממשה, והרצף הזה כולל בתוכו תנאים מסוימים איך להעביר את המסורת, למי להעביר את התורה, מי יהיה מוסמך ללמד, להורות. היה דבר שהיה נקרא סמיכה. שמו ידיים ונתנו לו סמיכה. היום אנשים מקבלים תעודה, נבחנו, בין אם יודעים, בין אם לא יודעים, אנחנו מקווים שהם יודעים, נכון, את החומר שנבחנים בו, ומקבלים סמיכה או תעודה לרבנות. ויש גם תעודה למוהל, תעודה לשוחט, יש תעודה לדיינות, לא כל רב יש לו את אותה סמיכה, כמו ש... מה זה? סמיכה. כן, קוראים לזה סמיכה. חשבתי ש... אבל הצודקת, הסמכה, נכון, אבל הסמיכה זה התעודה,
זוהי ההסמכה שהוא קיבל. נכון. אז לא לכל אחד יש אותו התעודה. תלוי על מה הוא נבחן, ולפי זה יהיה לו את הסמיכה או את ההסמכה שקשורה למה שהוא לומד. אז עד חתימת התלמוד היו פה הוראות מי מקבל את הסמיכה, מי ימשיך להעביר את המסורת, מי ילמד. הוא כמובן היה חייב ללמוד, היה חייב לדעת, אבל תזכרו שמדובר בתקופה עד חתימת התלמוד בענקים, ענקים לא פיזית, ענקי רוח שהיה להם רוח הקודש, ככה מקובל אצלנו, הם לא היו אנשים פשוטים, הם היו אנשים חכמים גדולים, והיה להם כוח שכלי, גם כן להשתמש בהיגיון, בסברה, כדי להתפלפל, וכדי לפתור כל מיני בעיות קשות, שמדי פעם יש. מה עושים במקרה הזה? למשל, מה עושים עכשיו נוצר מנורה חשמלית? מותר להשתמש בה בשביל לעשות הבדלה? זה אש או לא אש? מה עם בשביל חנוכה? מה עם בשביל נר שבת? נכון? נר חשמלי. פעם ראיתם חנוכיה עם חשמלי? לא, למה לא עושים את זה? כי הנס בחנוכה היה עם שמן זית. אז כמו שאומרים באנגלית, it defeats the whole purpose, מי שמשתמש בנר חשמלי, זה לא... נכון? נכון, יש אולי קצת פרסום הנס. זה מנורה. זה משהו אחר, אני מקווה של החנוכה. אבל ייתכן שבשבת ובהבדלה, כל העניין זה אש, צריך אש. לא כתוב שמן זית, כמובן ששמן זית זה מהמובחר, אז ייתכן, יש כל מיני דעות מה לעשות עם המנורה החשמלית הזאת. מבחינת ההלכה, מה היא אומרת, האם אפשר להשתמש בה? וכדומה, כל מיני שאלות קשות, שמי שיודע, ויש לו את הידע, מבין את הכללים, הוא יכול לפתור את הבעיה. קוראים להם פוסקים, פוסקי הלכה. ויש ברוך השם בכל דור אנשים מוכשרים, שזה הכוח שלהם. יש אנשים שיותר נוטים ללמוד את הקבלה, לא כל כך את ההלכה. יש כאלה שיותר את הגמרא. כל אחד עם הכוחות שלו. אז עד חתימת התלמוד יש לנו אנשים חכמים כישרונים, וגם כי יש לנו את השמיכה עדיין נוהגת. רוב היהודים עדיין נמצאים במקום אחד, אז אפשר ללבן את הסוגיה. אפשר באמת לדון בזה ולהגיע לדעה אחת, אם אפשר. זו המעלה של חברותות, כשאנשים לומדים ביחד, כל אחד אומר, כל אחד מוסיף, עד שהם מגיעים למסקנה. אז עד חתימת תלמוד זה היה יותר קל, ולא היה כל כך הרבה מחלוקות. כמעט ולא. אתם כמעט ולא תמצאו מחלוקות בין שמאי להלל, אלא רק בין בית שמאי לבית הלל. בית שמאי זה הבית ספר, התלמידים שהמשיכו בדרכו של שמאי והלל. אבל בין שמאי והלל, שהם היו קודם, כמעט ולא מוצאים מחלוקות. עכשיו, בדורות, באמת לפני חורבן בית שני, כמעט לא היו מחלוקות, כי גם אם הם לא ידעו מהי הלכה, דבר שלא כתוב במפורש בתורה, מה הם עשו? הלכו לסנהדרין, היה לנו סנהדרין. ואיך קבעו את ההלכה בתוך הסנהדרין? על פי מה שכתוב בתורה. ומה התורה אומרת שיש אחד שאומר כזה ואחד שאומר כזה? אחרי רבים להטות. אז אם הייתה איזה בעיה, היה איזה ספק, אז הלכו לסנהדרין, ובסנהדרין קבעו על פי הרוב. אבל כמעט שלא תמצאו מחלוקות לפני חורבן בית שני. שוב, יש לנו אנשים מוכשרים ברוך השם, יודעים להשתמש טוב בהיגיון, יודעים להשתמש בכללים, הם חכמים גדולים, ויש גם כן להם רוח הקודש, זיכרון נפלא, אין לנו את הבעיה הזאת, לא צריך בכלל מחלוקות. עכשיו, לאחר חתימת התלמוד, מה קרה? לאחר חתימת התלמוד צריך לדעת דבר אחד קודם, אין אפשרות לחלוק על מה שכתוב בגמרא. הם כאילו הסכימו כולם, שברגע שחתמנו את התלמוד, אף אחד לא יכול להוסיף לגמרא, כמו שאי אפשר להוסיף לחומש, לתורה. יבוא מישהו ויוסיף, אז אין לדבר סוף, זה הכל יתקלקל. אז קיבלו דבר ראשון שעל התלמוד עצמו אין מחלוקת, אין אף אחד שמראה. היום למשל אין לאף אחד את הזכות להגיד שמה שכתוב בגמרא זה לא נכון. גם אם אנחנו חושבים שזה טעות, אין לנו את היכולת
אנחנו מאמינים באמונה שלמה שאלה שחיו בתקופת התנאים והמוראים היו אנשים גדולים מאוד. הם היו יותר קרובים לסיני, היה להם דם מסורת, את הסמיכה, רוח הקודש. אז אנחנו, מי אנחנו שנחלוק עליהם? וכתוב בספרים, מי שרוצה לחלוק על ראשון, מה זה ראשון? הראשונים זה בערך מהתקופה שלפני 900 שנה, 1000 שנה, עד כמעט 1450. בית יוסף, מרן, זה שחיבר את השולחן ערוך רבי יוסף קארו, שנולד בספרד, עבר לפורטוגל ולאחר מכן לטורקיה, ואחרי זה התיישב בבולגריה ואחרי זה עלה לארץ, הוא זה שחיבר את השולחן ערוך. הוא בגבול בין תקופת הראשונים להתחלת תקופת האחרונים. אנחנו נחשבים האחרונים, כלומר האחרונים עד שיבוא המשיח. מילו תקופת הראשונים נמשכת בסביבות 400 שנה בערך. מי הראשונים המפורסמים? ריף, רשי, רמב״ם, רמב״ן, בעלי התוספות, נכון? כל אלה ידועים כראשונים, והיה להם כמובן כוח אדיר גם כן, רוח הקודש. ומי שרוצה עכשיו לחלוק על ראשון, רק אם הוא יכול להביא ראייה מפורשת שהראשון פשוט לא ידע מזה, לא ראה את הספר הזה, ייתכן ופשוט לא שם לב לאיזה פרט קטן, רק אז אפשר אולי אני אומר אולי לחלוק. אבל אנחנו כמעט ולא חולקים על הדורות האלה. על הדורות של היום, מי שרוצה לחלוק על רב אחר, מותר, בתנאי ששוב, הוא מכיר את הנושא, הוא מכיר את הנושא טוב מאוד, אם לא, מה אתה בא לחלוק? מכיר את הנושא, הוא אדם שמתכוון לאמת, הוא יראה שמיים, אין לו פה אינטרס, והוא לא אומר דבר שסותר כבר מה שקיים. כי אם אתה בא ואומר דבר שסותר, אז אנחנו יודעים שזה לא יכול להיות. זה כמו שאחד יבוא, יעשה אותות ומופתים, ילך על מים, יעשה ממש מגיה, נכון? ויגיד, זה מה שכתוב בתורה, זה כבר לא שייך היום. אנחנו לא נקבל אותו. למה? כי התורה כבר אומרת, אם יבוא לך נביא שקר, ייתכן שיבוא לך נביא שקר. אחד שעושה כל מיני אותות ומופתים, תדעו לכם שזה ניסיון מהשמיים, הוא לא אמיתי, הוא בסוף ימות, ואנחנו יודעים את ההיסטוריה שהיו כאלה, שניסו להיות נביאי שקר, משיחי שקר, והם לא עמדו בניסיונות, במבחן, ויש מבחן, איך לבחון את האדם, אם הוא באמת יודע, אם הוא באמת אמיתי. דבר אחד לא צריך בכלל לבחון, אם הוא אומר שעבודה זרה מותרת, זה כבר סותרת מה שכתוב בתורה, לא צריך בכלל לבדוק אותו. אבל אם הוא אומר שהקדוש ברוך הוא שלח אותו, להגיד לנו שמיום והלאה קוראים רק ידיעות אחרונות. סתם. נכון? לא, איזה... רק רגע, תני לי לסיים. אם הוא אמר לו איזה דבר והוא נביא, אז אפשר לבדוק אותו מקסימום, בסדר. לא סותר מה שכתוב בתורה. נכון? תלוי מה הוא אומר. אבל אם הוא סותר מה שכתוב בתורה, אז לא ייתכן שהוא אמיתי. והתורה כבר הזהירה אותנו מראש. תדעו לכם, יהיו כאלה. שרלטנים. כל מיני אינטרסנטים למיניהם. הקדוש ברוך הוא מנסה אתכם, אל תיפלו בפח. כן. נכון, אליו התכוונתי. כן, אבל האמת היא שהוא לא התכוון לעשות דת חדשה. זה התלמידים שלו, התלמידים של התלמידים שהתחילו עם כל הדת, מהנצרות. הוא בכלל לא ידע מה זה נצרות. פר היה. כן, פר, נכון, נכון. זה מעניין מאוד כל ההיסטוריה. מה זה? כבר הייתה נצרות? לא, הוא לא, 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 לא היה בכלל. 300 שנה אחרי שהוא נשאר. ישו היה... לא, לא, 100-200, כן. כן, שומר מצוות, תלמיד חכם. כן, כן, לא, לא, לא. הוא היה תלמיד חכם, כן. נולד יהודי, חי, כן, הכל, כן, נכון. זה סיפור מעניין. זה כתוב בגמרא. כן, זה כן כתוב. בחלק שלא מצומזר. הייתה תקופה שהגמרא, קטעים מסוימים היו מצומזרים. זה קטעים שקשורים אליו, הוציאו אותם, אבל היום היא כבר הכניסו אותם בחזרה. מה כתוב עליו? בהזדמנות אחרת, כל מיני דברים. איך זה בכלל, איך הגיע למצב כזה, שהוא הולך נגד הרחמים? אתה אמרת עכשיו, הכניס אותם חזרה, מתי? לפני החתימה או אחרי החתימה של הגמרא? שמה? הקטעים האלה... היום בשנים האחרונות. הם פחדו, באירופה פחדו. אי אפשר לגעת באיזה חתום, אי אפשר לגעת. לא, לא, היה לנו... היו את הקטעים שצנזרו, שהוציאו, אנחנו יודענו תמיד איזה. כי תמיד היה פעם מהדורה, מדויקת.
אבל במשך השנים, ובמיוחד באירופה, שהיה את הבעיה עם הנוצרים, לא אצל הספרדים, לא בתימן למשל, אז שמרו עליו. זאת אומרת, זה לא דברים שאנחנו מחדשים פה. פשוט הכנסנו בחזרה מה שהוצאנו בגלל האיבה, נכון? השנאה שהייתה באירופה. כן. מה אפשר לעשות? אתם יודעים שאת... מי היה מצנזר? יהודי, שהבין את השפה של היהודים. הוא לא היה יהודי דתי. זה הגויים, הגויים כלומר, ידעו מה שכתוב בתלמוד, וידעו שהיהודים חכמים. כן, תודה שחלק בוותיקן, אנשים בוותיקן הם חכמים גדולים מאוד, הם למדו את כל התלמוד, הם יהודים, כן. כן, נכון? בתימן הם למדו תלמוד? בתימן. רק בשנים האחרונות, כן, לא היה להם את הכל. לא, אבל בזמנו... בתימן לא הגיע להם כל הספרים, הם גם היו עניים. אז לא היה להם בכלל הרבה סידורים. אז לכן, אם את לפעמים, אם את נפגשת עם איזה תימני זקן, חלק מהם, לפעמים הזקנים, יכולים לקרוא הפוך. כי הם התרגלו בכיתה לשבת מכל הצדדים של הסידור של החומש. אז יש כאלה שהתרגלו לקרוא הפוך, או באלכסון. כן, ראיתי את זה. לא היה להם הרבה ספרים. את הרמב״ם קיבלו, וזה נהיה השולחן ערוך שלהם, לאחר שהם קיבלו את הרמב״ם. טוב, אבל בהזדמנות אנחנו נדבר עליהם, מתי הגיעו לתימן, מתי הגיעו הפרסים לאיראן. אולי השבוע הבא קצת נדון בזה, כדי להסביר איך זה בכלל נוצר כל מיני שינויים ומנהגים. עוד דבר, מכיוון שיש בכל זאת הבדל בין דור לדור, אז יש כלל שאין בית דין יכול לבטל את בית דין חברו, אלא אם כן הוא גדול ממנו במניין ובחוכמה. פסקו, בית דין פסק פסק הלכה לפני 50 שנה, וזה לא רחוק, זה לא מי יודע מה, זה רק 50 שנה, אז אפשר לחלוק עליהם, כן. אבל אם זה בית דין, אז אתה צריך לכבד את מה שהם קיבלו, הם חקרו, הם גם היו חכמים, אלא אם כן אתה יותר גדול מהם במניין ובחוכמה, וכמעט ואין את זה. שאחד יגיד, אנחנו יותר גדולים מהם בחוכמה, במניין אולי. אז לכן כמעט ואין מצב כזה שבאים וחולקים, נכון, את מה שכבר היה מקובל מקודם. דבר שהסכימו עליו, מנהג, גזירה, הלכה, אם זה ככה יתקבל, אנחנו מקבלים אותו. אלא אם כן זה מנהג של עדות וכדומה. מה עם מנהגי לבוש? זאת השם על זה, שבוע הבא נוכל לדון בזה. זה לא גזרות לגזרה? אי אפשר לדון בגזרה? כן, כי יש גזרות שזה עד סוף כל הדורות. היו כאלה שרצו להגיד שלמשל הגזרה של אבינו גרשום לא להתחתן יותר מאישה אחת, זה 1,000 שנה. אבל אנחנו מבינים שזה כדאי לנו להמשיך עם הגזרה. כי אנשים לא יסכימו, תשאל את אשתך. לא חושב שהם יסכימו. אז עכשיו אנחנו רוצים להבין, עכשיו אנחנו רוצים להבין, אם כן, אם חלק מהזמן לא היו מחלוקות, ולאחר מכן, לאחר חתימת התלמוד אסור לחלוק, אז איפה בדיוק יש מחלוקות? יש מחלוקות בסוף תקופת בית שני, מיד לאחר מכן, בין קבוצות מסוימות ובגמרא, יש כל מיני דיונים, ופתאום אנחנו רואים התרבות במחלוקות, וצריך להבין מדוע זה קורה. אז קודם כל, תדעו לכם שמחלוקת כשלעצמה, המילה מחלוקת היא לא פסולה. אולי שמעתם פעם את הביטוי, כל מחלוקת שהיא לשם שמיים? יש מחלוקת שהיא לשם שמיים, היא תתקיים. מחלוקת שהיא לא לשם שמיים, לא תתקיים. מה זה מחלוקת לשם שמיים? בית הלל בית שמאי. מה זה מחלוקת שלא לשם שמיים? קורח ועדתו. שמעתם על קורח, מיסטר קורח? כן. מה זה? בתהילים הוא מופיע. אבל הוא פשוט עשה מחלוקת בישראל נגד משה רבנו. בן דוד של משה הוא היה. נכון, כן, בן דוד שלו, נכון. עכשיו, אז חז"ל אומרים לנו, יש פה שני סוגים של מחלוקת. המחלוקת עצמה היא לא פסולה, תלוי מה המטרה של המחלוקת. אם זה לשם שמיים, מה זה לשם שמיים? למען האמת. אנחנו רוצים לבדוק את האמת, רוצים להגיע לאמת. כל אחד אומר משהו אחר. בסדר, אבל מה המטרה? רוצים להגיע לאמת. אז כל מחלוקת שהיא לשם שמיים למען האמת, תתקיים. מה הכוונה תתקיים? שיהיה לה תועלת, הדיון, המחלוקת, יביא לתועלת, בירור האמת, ויהיה לה גם קיום. זה יתקבל. מה, כולם יתקבלו? כן. הדעות תתקבלנה. יישום
היישום, אי אפשר ליישם שתי דעות. אנחנו ניישם אחד. אבל שיתקבל, כן, זה יכול להיות ששניהם יתקבלו כאמיתיים, כי שניהם אולי כיוונו לאמת. אז כל מחלוקת שהיא לשם שמיים מקובלת, רצויה, יהיה ממנה תועלת, והיא תתקיים, יהיה לה קיום. כל מחלוקת שהיא לא לשם שמיים, לא יהיה לה שום קיום. זה הכל ילך לאיבוד, זה חבל על הזמן, חבל על הדיבורים, חבל על המאמץ ועל הכסף. צריך לדעת תמיד אם יש איזו מחלוקת, מה המטרה פה, מה באמת רוצים להשיג. יש אנשים שיש להם אינטרסים, נכון? וזה כבוד, וזה כסף, וזה מה שקורח. באמת, הוא חיפש את המעמד, את הכבוד. זה לא היה לשם שמיים, לשם האמת. מה עושים? אנחנו דיברנו קצת על זה, כשלא יודעים מה לעשות. וזה לא עניין הלכתי. זה לא עניין הלכתי. מי שרוצה מה שנקרא באנגלית a quick fix, אתם יודעים מה זה quick fix? איך, יש משהו כזה בארץ? quick fix? פתרון מיידי כזה? קל? שניים רבים, רוצים, כל אחד רוצה להיות נשיא הבית כנסת. מה עושים? זה לא הלכתי. אז יש כאלה שיכולים להגיד, טוב, בסדר, בוא נבדוק את הייחוס של זה, ייחוס שלו, כמה כסף הוא תרם. אז זה הכל שטויות. כי מה זה מחלוקת אמיתי? אנחנו רוצים לדעת באמת מה הקדוש ברוך הוא רוצה. אז בוא נעשה הגרלה. לוקחים כובע, ובוא נכניס את השמות שלו ושלו, ונראה מי יוצא. מותר לעשות את זה. בדברים כאלה, כן. כי כאילו יש פה הסכמה מהשמיים. גורל זה לא מקרה. אתם זוכרים את ההרצאה? אין מקרה. אין דבר כזה מקרה. זה הכל מכוון מלמעלה. כל דבר, חוץ מהיראת שמיים, הבחירה שלנו, אם אנחנו בסדר, לא בסדר, עושים מצוות עבירות, זה הכל מלמעלה. אז יש דברים שאפשר. מה שאי אפשר לעשות, זה לקבוע הלכה מהשמיים. אוקיי? ולקראת הסוף, אני אתן לכם דוגמה על מה שכתוב לא בשמיים היא. אם אני אשכח, אז תזכירו לי. דוגמה של מחלוקת שאי אפשר לקבוע את ההלכה לפי השמיים. אנחנו צריכים פה למטה להחליט עם הראש מהי הלכה, או בדרך אחרת, אבל לא עם השמיים. עוד הרבה שאלה. אם מה שאתה אומר זה נכון, שלבחור את נשיא הבית כנסת זה על שמות בכובע, כן. ומהשמיים כבר יבחרו את הנכון. דרך אגב, אם זה יהיה אצלו בכובע, יעשה לך ארנבת. אני בטוח כדי. כן. תרנגול. אבל אם זה נכון, אז לאור העובדה של הבית כנסת אור תורה, תורה אור, אין מספיק כסף עכשיו, למה שלא תצא לצווגת? ואני בטוח, אוקיי, שמהשמיים יתנו לך כמה כסף שאתה רוצה. כן, אבל המקום וגאס הוא לא קשר, נכון? למה הוא לא קשר? וגאס? אתה לא יודע למה הוא לא קשר? הימורים? מה הולך שם? כל מיני הימורים וכל מיני דברים שהם לא... כן, אבל זה מהשמיים, יבוא לך. כן, אבל זה דרך, זו דרך לא קשרה. דרך תומה. דרך תומה, אי אפשר לעשות דרך התומה, נכון? טוב, ניקח את זה בצורה אחרת. אולי תקנה לוטו בקליפורניה. כן. טוב, שאלה טובה. שאלה טובה. למרות שלא התכוונתי לדבר על זה, אבל השאלה היא טובה. למה לא לקנות לוטו? אז בואו תשמעו. מותר, דרך אגב. כן. למה לא לקנות לוטו? היו פעם שני שליחים. מהיום, בלי הנהלה, יש הרבה שליחים שמסתובבים, שלא נדע, כל מיני צרכים. זה בשביל ניתוח, זה בשביל ישיבה, איזה מוסד בארץ, צריכים לעזור לכל יהודי. אז היו שני שליחים שיצאו מטעם איזה ישיבה לסוף כספים באירופה, כמה עירות, כמה מקומות, והיה להם קשה, היו צריכים להתרוצץ ממקום למקום, ובקושי אספו. והם ראו באחד המקומות שהם היו, שהיו כמה נציגים מאיזה אוניברסיטה, יהודים, שהלך להם בקלי קלות, אספו, וחזרו הביתה מהר מאוד. הם באו להתלונן לרב, כבוד הרב, למה יש להם את כל המזל לרפורמים האלה? אלה שבאמת הם לא היו דתיים, אוספים בשביל אוניברסיטה, בלי תורה, בלי כלום. למה הם מצליחים מיד לגייס את הכסף? אנחנו עובדים כל כך קשה. אז הרב אמר, ברוך השם שהם כל כך הצליחו מהר. בואו אני אגיד לכם למה. הם, בשביל לאסוף כסף, עובדים באותה שיטה. הם הולכים בית בית. תאר לעצמך אם היה להם קשה. הם היו מכניסים את הרעל של האוניברסיטה. זה
אומרת שכל מה שהם רוצים להשפיע על משפחות יהודיות, בית, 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 לנסות לשכנע אותם למה לשלוח את הילדים שלנו לכל מיני מקומות כאלה שלא מקובל אצלנו. אז טוב שהקדוש ברוך הוא מגלגל, שיצליחו מהר, שלא ילכו בית, בית. עכשיו, אתם עובדים בשביל הישיבה, אתם רוצים פה להחדיר מושגים תורניים, חינוכיים לילדי ישראל, לשכנע ההורים שלא יודעים עד כמה חשובה התורה. אז הקדוש ברוך הוא לא נותן לכם להצליח מהר, שתשקיעו בית, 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 בית. אז אם תקנה לוטו, איפה כל ההשפעה הטובה, החיובית, והזיכוי של הרבים, הלוא אנחנו, כשאנחנו אוספים כסף, מזכים, זה לא רק לתועלת המקום, זה גם זיכוי הרבים שלכולם יהיה חלק במקום. אבל אם הקדוש ברוך הוא רוצה, בוודאי יכול לשלוח לך, אז אני מעודד לפעמים לאנשים לקנות לוטו, לנסות את מזלם. כי האדם לא יכול לדעת מאיפה תגיע ישועה. אדם צריך להיות open-minded לכל מיני כיוונים, וזה לא פסול בתנאי שהוא בוטח בשם, לא בלוטו, הוא בוטח, הקדוש ברוך הוא יעשה את שלו. אבל הוא לא חייב גם כן, כי הישועה יכולה להגיע בכל מיני כיוונים, איך שהוא רוצה. אז יש לנו בינתיים את המושג מחלוקת. מחלוקת הוא מותר, בתנאי שהתכלית זה לשם שמיים. לכן מחלוקת בלשון חזן נקראת דרכה של תורה. זה דרכה של התורה, כדי להגיע לאמת, לפעמים עושים מחלוקת כדי להבין טוב טוב את הבעיה. זה גם נקרא, חוץ מדרכה של תורה, מלחמתה של תורה. וכל זמן ששני הצדדים או כל הצדדים מנסים להגיע לאמת, זה מקובל. אין שום בעיה פה. והחידוש הוא שכולם, גם אם אחד סותר את השני, ייתכן שהם כולם צודקים. השאלה היא איך, איך ייתכן שהם כולם צודקים? אז דבר ראשון, תדעו לכם שכל מה שלא מפורש בתורה, אם זה לא מפורש בתורה, והשתמשו בכללים שקיבלו בסיני לפרש את התורה, ייתכן שזה מתמה וזה מתהר ושניהם צודקים. כי הכוונה 70 פנים לתורה, מה הכוונה? לא שיש בכלל 70 פנים לתורה. ייתכן ולפעמים במצבים מסוימים, כל הצדדים מקובלים, שניהם אמיתיים, שניהם, מה הכוונה אמיתיים? שניהם מקובלים, כלומר, שניהם יכולים להיות אמיתיים. הבעיה היא שאי אפשר ליישם את שניהם. אנחנו רק מיישמים הלכה אחת. מה זה הלכה? מה הולך? מה הולך זה רק דבר אחד הולך, אי אפשר שכולם ילכו, כל הדעות ילכו. אבל בתור דעה, בתור פירוש, זה יכול להיות שגם הוא צודק וגם הוא צודק, בתנאי שהם השתמשו בכללים, בתנאי שהם לא אומרים דבר שסותר את מה שקיים, בתנאי שזה לא דבר מפורש בתורה. אם זה חלק, אם הקטגוריה הזאת, זה לא תורה שבעל פה ותורה שבכתב, ייתכן מאוד שהפירושים או הדעות הן נכונות, כי הם משתמשים באותם הכללים ובאותו היגיון. אז ייתכן, כל אחד מביא ראייה מפסוק אחר, זאת אומרת, שמחזק את הרעיון שלו, וייתכן שהם צודקים באופן עקרוני יותר. לא למעשה, אבל עקרוני כן. אז עכשיו, זה היה לפני חורבן בית שני, כשהחכמים פחות או יותר ידעו להשתמש בכללים טוב טוב. מה קורה לאחר החורבן? נוצר פה מצב, שני מצבים. א', שאין להם את אותו כוח, כמו שהיה מקודם, להשתמש בכללים, מה היגיון. זה דבר ראשון. דבר שני, אין להם שימוש חכמים, כמו שהיה קודם. שימוש חכמים זה דבר חשוב. מה זה שימוש חכמים? Experience, קוראים לזה באנגלית. ניסיון. כשאחד, למשל, אתן לכם דוגמה. בשחיטה. ובכל מיני תחומים בהלכה, לא מספיק ללמוד. צריך experience, צריך ניסיון, צריך ללמוד אצל מישהו שעוסק בזה. היו רבנים פעם שהשאלות החזקות, הקשות, שהיו באים ושואלים אותם, כבוד הרב, האם התרנגול הזה קשר או טרף? היום אני למדתי ברוך השם ללכות שחיטה, טרפות, אני ברוך השם לא שוחט בני אדם וגם לא בהמות, אבל אני יודע, נכון? אבל כמעט ולא באים לשאול אותי בלכות טרפות. כי היום קונים הכל אמפייר, קונים מחברה אחרת, הכל מוכן.
גם את המליחה לא עושים בבית, כי אולי אתם חלק מכם זוכרים, שהאימא או סבתא, את המליחה בבית, נכון? אז גם את זה אין. אבל יש הרבה הלכות במליחה. צליית כבד, למשל, לפעמים צריך כן לדעת, שהכבד, אם הוא לא צלוי, אי אפשר לבשל אותו, כי הוא מלא דם. ואי אפשר למלוח אותו, זה רק צלי, רק על האש מנגל. והאש הזה חייב להיות במקום שהדם יורד למטה, אז אי אפשר לצלות אותו בתוך תנור, שהוא יושב בדם. אז יש כל מיני שאלות בשחיטה, טרפות, שהיום כמעט ולא שואלים. הרב, שהיה שומע את השאלה, היה צריך להתחשב בכל מיני דברים. הוא היה צריך להתחשב אם הבן אדם הזה הוא עני. כי אם הוא יגיד לו את ההלכה כמו שצריך, זה יכול להיות הפסד גדול מאוד. תראו לעצמכם שעוף אחד שאנחנו יודעים שהוא תערב, התערב ב-500 עופות. אז כולם הולכים לאיבוד, נכון? אלא אם כן... אבל בטל ב-60. לא, זה לא... לא. אין, אין... לא, עוף לא בטל ב-60. לא, לא מתערבב. כן. הדין של בטל ב-60 הוא לא כזה, הוא לא כל כך פשוט. קצת חלב נפל לתוך החמין, אז אפשר להגיד בטל ב-60. אם זה בטל ב-60 באמת. אבל לא סתם עוף גדול. עוף זה דבר חשוב. יש בזה כל מיני כללים. אבל לפעמים תלוי, אם באמת זה לא היה כל כך טרף, אנחנו רק פשוט מחמיר... עוף טרף. תן לך דוגמה. מה זה עוף טרף? השוחט פתאום מרים את העוף, הוא רואה שהכנף כחול. מה זה כנף כחול? שטף דם, לא? שבור. בסדר. איך הוא נשבר? או יכול להיות שתי אפשרויות פה. או שהוא נשבר אחרי שהוא נשחט וזרקו אותו, כי מה עושים עם העופות? אתם זורקים. ואז הוא נשבר, או אולי הוא נשבר לפני השחיטה. עכשיו, מה הבעיה אם הוא נשבר לפני השחיטה? ביג דיל, הכנף, זה לא עושה אותו טרף. הבעיה אצל העוף, אם הכנף נשבר, אז זה יכול לעשות חור בריאות. חור בריאות זה טרף, גם בעוף וגם בבהמה. היום בודקים כל בהמה. עוף כמעט ולא צריך לבדוק הרבה, רק אם רואים משהו לא בסדר. אין בעיות כמעט בעופות היום, אבל לפעמים כן. אבל בשחיטה ובהמות צריך לבדוק, צריך להכניס את היד. אדם שלכן מתעסק בדברים כאלה צריך שימוש חכמים. הוא צריך שימוש במקרה הזה אצל שוחטים. או אם הוא הולך לפסוק, שימוש אצל רב. רב, איך היית פוסק במקרה כזה? זה נקרא שימוש. שימוש בהלכות הרת המשפחה צריך הרבה שימוש. קטמים, מה עושים עם כל מיני קטמים? צריך המון שימוש, כל מיני מצבים. אולי זה האודם, אולי זה לא דם. אולי זה קצ'אפ? זה אדום! כבוד הרב, זה אדום. מה זה אומר? זה אדום. כן, אבל זה האודם שלך. זה לא אדם. או זה קצ'אפ. או שזה איזה... סיבים. מה זה? סיבים. סיבים של הבדל. לא רק סיבים, כן. גם איזה ג'וק, נכון? כן. הכל יכול להיות. אז אדם שיש לו שימוש, הוא יודע מאיפה זה בא. הוא יודע את הצבעים, את ההבדלים. זה נקרא שימוש חכמים. אז באותה תקופה... מה, מביאים לרב? כן, מביאים את הרב, כן, מביאים, מביאים, כן, נכון, מביאים, מביאים לי, גם כן, כל מיני שאלות קשות, כן. כן, כל מיני שאלות, כן, מה עושים? יכולים לחכות עוד יום, וזה מסתדר. לא, אבל לפעמים זה לא נעים. זוג צעיר לא רוצה לחכות, כן. אז בואו תשמעו. אז ב... בתקופה ההיא שלאחר בית שני, יש פחות שימוש חכמים, גם הכוח שלהם נחלש, הם נחלשו פשוט. אז מה קורה כשאין שימוש חכמים וגם כן הכוח נחלש? אז היו כאלה שמטבעם נמשכו לפסוק לפי האופי שלהם. עכשיו בואו תשמע מה זה אופי. יש אופי של אדם שהוא יותר שמרני, מטבעו יותר שמרני. לא רוצה לטעות. מה זה שמרני? לא רוצה לטעות, הוא מקפיד יותר, חייב להיות ככה. מה? מדייק יותר. יש אחד שאני לא רוצה לקרוא לו ליברלי, כי אני לא אוהב את המילה ליברלי, אבל הוא אחד קצת שהוא יותר גמיש, כי הוא מתחשב במצב. לפעמים צריך להתחשב במצב, כי לפעמים יש הלכה להפסד מרובה. אם יש פה הפסד גדול של עופות, אז אל תחמיר. אז יש לנו פה הלכה שאומרת כך, ויש הלכה שאומרת בהפסד מרובה, מותר לפסוק כך. שניהם צודקים.
שניהם צודקים, רק מה שבמקרה שאין הפסד אתה צריך להחמיר. אז ברגע שפה, שוב, יש פה בעיה שהכוח הזה של ההיגיון, של הכוח לחלוק על פי הסברה נחלש, וגם אין לנו את כל החכמים, לא כולם נמצאים במקום אחד, ויש פה פחות שימוש חכמים, אז הם התחילו לפסוק או להביע דעה לפי יותר, לפי האופי, הגישה שלהם יותר הייתה שונה. בית שמאי היה יותר מחמיר, יותר החמיר בדרך כלל. יש מקומות שבית שמאי יותר מקל בבית הלל, אבל בדרך כלל הם יותר מחמירים, ובית הלל יותר מקל. כי מה בית הלל עושה? הגישה שלו, השיטה שלו, איך שהוא הסתכל על העולם, זה שאנחנו חייבים כאילו לקחת בחשבון אם הציבור מוכן לזה או לא. עכשיו, הם לא פה וטרנים, הם לא פה מקילים סתם ומתפשרים, כי זה אסור. אם זה לא האמת, אז אסור לקבל את זה. אבל מה אמרנו שאפשרי הדבר? ששניהם יהיו אמיתיים, ועל זה נאמר, אלו ואלו דברי אלוקים חיים, כולם ניתנו מרועי אחד. ייתכן מאוד שלפעמים ההלכה מאפשרת, וזה הכוח של התורה, אם זה לא מפורש בתורה, שבמצבים מסוימים ההלכה יכולה להיות גם כמו וגם כמו, בתנאי שהולכים לפי הכללים, ובתנאי שזה לא סותר מה שכבר ידוע. אבל יש שיטה שהיא יותר מחמירה ושיטה יותר מקילה. אז בית שמאי יותר מחמיר, בית הלל יותר מקל, ולעתיד לבוא כשיבוא משיח, כתוב שההלכה תהיה כבית שמאי, ואילו עכשיו ברוב המקרים, רוב המחלוקות, ההלכה התקבלה כבית הלל, כי הם היו גם יותר ענבים, יותר שפלים, וההלכה לכן התקבלה ואומצה כמו בית הלל. כן. היה שישה שאלות. אחד, היה סנהדרין אחרי חורבן הבית, מדוע לא הקימו סנהדרין שוב? והשאלה השנייה שלי היא לגבי הצורה של התפילה, שיש הפרדה בין גברים ונשים, ונשים שלא עולות לתורה ולא רבניות, האם זה גם כן מהדאורייתא או דרבנן, או איך זה התפתח? כן, זו כבר שאלה שעסקנו בה בעבר, באחד ההרצאות, האם זה נכון שיש כאילו אפליה בין גברים לנשים ביהדות? כי לפעמים זה נדמה לנו ככה, במיוחד אלה שבאים אליי בטענות כל דבר, אתה אומר את זה כל בוקר, ברוך אתה השם אלוקים שלא עשה לי אישה, נכון? איך אתה יכול להגיד דבר כזה? אתה אומר את זה לאשתך גם כן? אז קשה באמת לחזור על כל הדברים ו... בעזרת השם, מי שרוצה, אנחנו מנסים לשים את כל ההרצאות האלה בעברית ובאנגלית באתר. אז שם, ההרצאה הזאת נמצאת שם. אבל כל זה מדרבנן. זה לא מדאורייתא. אין פה שום איסור אמיתי. לא עוברים פה על איסור. וחייבים להפריד. בעיקר, כל העניין של ההפרדה זה להציל את הגבר. להציל אותו. כי העיניים שלו משוטטות. הגברים, העיניים שלהם משוטטות, ואם מדובר בתפילה, הוא חייב להתמקד. ולא כדאי לו להסתכל. ואם אשתו תגיע לידו, איזו אישה אחרת, אז יהיה לו קשה להתרכז, נכון? אבל זה הבעיה שלו, לא של האישה. נכון, זו הבעיה שלו, אנחנו רוצים להציל אותו, נכון. זאת לא הבעיה שלה, אתה צודק. אנחנו באמת רוצים לשמור עליו, ולכן שמים את הנשים במקום מאוד מאוד מכובד, שהם כן, מאחורנית. לא מאחורנית, הם למעלה. בקומה שנייה. אבל מה הם עלינו? אתה מבטא מאחור. מאחור, כי אין קומה שנייה. כי אין קומה שנייה. הם מסתכלים עלינו, ואנחנו לא יכולים להסתכל עליהם. אבל להם מותר להסתכל, כי אותם, בהם אנחנו לא חושדים. בגברים אנחנו קצת מפחדים, ברגע שהסתכלו. אבל האישה לפעמים יכולה לפרוץ את הגבר. מה עם הסנהדרין? מדוע לא הייתה תקופה קצרה של סנהדרין גם לאחר מכן, אבל העם היהודי מתחיל להתפזר. ואין אפשרות להקים את הסנהדרין בכל מקום. יש את מדינת ישראל, נכון, אז יש דעות שהיה אפשר כבר להקים את הסנהדרין גם היום, אבל אנחנו כבר מחכים למשיח, כי אוטוטו הוא יבוא. כן, אז עכשיו, שלא נחשוב לרגע שהדור שהתחיל לחלוק זה בגלל שהם שכחו או שהיה להם איזה טעות בהלכה או במסורת. אין דבר כזה, אומר הרמב"ם, תיזהר מאוד, אל תגיד את זה, חס ושלום שיש להם טעויות או שהם שכחו. הם לא שכחו כלום. נוצרו כל מיני בעיות של אותם הזמנים, פשוט, ולא יכלו, כמו שיכלו מקודם, להביע דעה אחת, ונטו כל אחד לפי האופי שלו,
ולפי הדרך שלו לפסוק. ובסופו של דבר אמרנו דבר חשוב מאוד, ששניהם ייתכן וצודקים, אבל למעשה אנחנו מיישמים הלכה אחת. כן, אבל מי קובע את היישום של ההלכה? החכמים. המציאות? תמיד הרוב. תמיד, הרוב תמיד היה זה שקבע. אנחנו מכירים מחלוקות שבעצם המציאות כפתה את ההלכה ולא הפוך. למשל, יישוב ארץ ישראל היא מצווה מאוד מאוד חשובה. אני חושב שהיא מצווה דאורייתא. לפי חלק מהפוסקים, נכון. הייתה התנגדות חריפה מאוד לחלק מהחכמים. נכון. ליישב את הארץ. הרב קוק היה בין אלה שבעד יישוב הארץ. נכון. זאת אומרת, היה פה רוב דווקא אנטי, ודווקא הרוב החילוני הלך עם המיעוט ויישב את הארץ, והמציאות קפצה את המציאות שבה כן, המציאות. כן, אבל בוא אני אתקן אותך, אני לא ידוע לי שהיה פה רוב אנטי. ייתכן שהיה פה רוב שלא היה, שלא דחף את זה. הרוב החרדי, הוא לא דחף את זה. נגד הציונות? נגד הציונות כן. אבל מה זה הציונות? אבל לא נגד יישוב ארץ ישראל. לא נגד יישוב ארץ ישראל. מה זה הציונות? זה יישוב לציון, יישב את הארץ. לא, לא, לא. היו תלמידי הגר"א שכבר יישבו את הארץ לפני 250 שנה. תמיד הייתה עלייה של חרדים שהאמינו ביישוב הארץ והלכו במסירות נפש לחיות בארץ, תמיד. לא הקמת מדינה יהודית. לא בתור הקמה מדינה יהודית, כן. הבעיה היא, כל הבעיה עם הציונות, הבעיה העיקרית, זה שזה היה פסול. האנשים שעמדו מאחורי זה, לא היה להם כוונות לשם שמיים. מאיפה אנחנו יודעים? מי שלומד את כל ההיסטוריה של הציונות, של לא רוצה אפילו להזכיר את השמות, הם היו מוכנים אפילו לקחת את אוגנדה. היו, יש כאלה, לא כולם. גם רצה שכל היהודים התנצרו. כן. אז חלק גדול מההתנגדות, הם פחדו, היהודים החרדים פחדו מהקבוצה הזאת, כי אם לא היה להם יראת שמיים. ברגע שאין לבן אדם יראת שמיים, יש לו אינטרסים פה. הוא רוצה לברוח מהגטאות. הוא לא מאמין בהשגחה פרטית באלוקים. הייתה לנו פה בעיה שפשוט... כל אחד הלך בדרך אחרת לגמרי, אבל אני אישית מסתכל על זה בצורה אחרת לגמרי, ויש כאלה שמסכימים איתי שהכל זה היה מהשמיים. הקדוש ברוך הוא פה מכין את התשתית, והיו ציונים שבאו עם הכוונות שלהם ליישב את הארץ, ואומר הקדוש ברוך הוא, תשמעו חבר'ה, היו ביניכם שהחריבו את הארץ, מי שלמד את ההיסטוריה, היו בריונים, אנשים שמתוכנו, מהרסייך ומחריבייך, החריבו או שנתנו לרומאים יותר כוח להחריב. והם הרסו את הכל, הם באמת הרסו את הבית, את בית המקדש, הרסו את הארץ, עשו לנו הרבה בעיות. היו צדוקים וביתוסים שגם מבחינה הפוליטית, המתייוונים, היו לנו הרבה בעיות מהיהודים, כמו שיש היום מהשמאלנים. אומר הקדוש ברוך הוא, שוב, זו דעתי, אפשר לחלוק על זה, אבל אני חושב שזה מאוד נשמע הגיוני. אומר הקדוש ברוך הוא, מסתכל מלמעלה, תשמעו חבר'ה, אני מביא אתכם כולכם בחזרה בגלגולים. אתם החרבתם אז את הארץ, אני עושה מכם סולל בונה. אתם תייבשו את הביצות, אסור שיהיה מלאריה, כי אני עומד להביא פה עלייה גדולה מאוד. אתם עוד מעט עשו לי גם כן שדה תעופה חדש, שאין כמוהו בעולם, מי שביקר באחרונה בארץ. למה עוד מעט יהיה גל של צרפתים שיבואו לקנות דירות בנתניה? נכון? וכדומה, צריך פשוט ג'ומבו. והקדוש ברוך הוא מכניס לבואינג ולכל החברות לעשות מטוסים גדולים שתי קומות. נכון? בשביל מי? בשביל מי הם עושים את זה? בשבילנו. אז הקדוש ברוך הוא משתמש בכל הכלים, ולכן אני לא פוסל אף אחד. אני רואה את הטוב שבכל יהודי, גם אם הוא שמאלני, גם אם הוא חילוני, לא משנה, כי אם כולם יהודים, כולם אחים, וכולם פה בונים את הארץ, כל אחד עם כוונה אחרת, אבל מה הקדוש ברוך הוא אומר, לא אכפת לי, העיקר שתבואו, העיקר שתיישבו את הארץ, העיקר שתיצרו קשר. אבל דבר אחד אני מבקש מכם, לא לסנוע את היהודי. מי שאוהב את הערבי, את האויב, יותר ממה שהוא אוהב את האח שלו, זה כבר בעיה אצלי. בשביל זה אין שום... זה כבר לא הגיוני, זה כבר לא מקובל. זה לא, זה כבר לא פשוט, לא פייר. לא דבר בריא, לא דבר נורמלי. מה זה? כן, זו בגידה. כן, מי שרוצה להביע דעה אחרת, הוא לא מקבל, לא קשה לו, נגד הרבנות, אני יכול להבין את זה, כי הוא פשוט, איך הוא שהוא גדל. אבל זה אח שלך. אז לכן, היו פה בעיות עם
מצילנות במרחבות, היו פה בעיות ולכן היו מחלוקות למיניהם. מה עושים? לקחת כסף מהם או לא לקחת מכסף מהם? יש כאלה רבנים שאומרים, רק רגע, זה גם כסף שלי, אני גם משלם מיסים, למה שאני לא אקבל בחזרה? ויש רבנים שעל פי הקבלה, הם הולכים לפי הקבלה, אומרים, רק רגע, אבל זה כסף ממקור תמה, זה אנשים לא כשרים. ברגע שאתה לוקח כסף ממקור תמה, אתה מחובר אליו, לפי הקבלה אתה כאילו מתחבר אליו, ואתה נותן כוח לתומה הזאת. אתה נותן לו אפשרות קיום. אם לא תיקח ממנו כסף, לא תהיה לו זכות. עכשיו אתה נתת לו זכויות, לקחת כסף, יש לו צדקה. הבנתם פה את המחלוקת, זה לא סתם. זה יש בזה הרבה היגיון. ואנחנו כמובן לא תמיד יכולים לדעת 100% מי צודק, מי לא צודק. אלא אם כן, אנחנו מתחשבים ברוב. כי התורה אומרת לנו, תשמע, אם אתה תלך לפי הרוב, אתה בסדר. בתנאי שהרוב הזה, דרך אגב, הוא רוב מקובל על עם ישראל. אנשים ירא שמיים, לומדים את הלאה, לא סתם רוב של העם היהודי שכלול היום, כולל כל מיני יהודים לא תורניים. אם זה רוב רבנים שהם ירא שמיים אנשים טובים, אתה לא תטעה. רוב הזמן, הקדוש ברוך הוא יאפשר שההלכה תצא כדין, כדת וכדין, כי הרוב פסק. לפעמים קורה שחס ושלום אם אולי חטאנו, שגם הרוב יכול לטעות. יש מקרים כאלה שהרוב יכול לטעות. יש אפילו קורבן מיוחד. בתורה שהנשיא היה צריך להביא עם העם, או העם היה גם צריך להביא, עם חטאו בשגגה. איך יכול לקרות שנשיא בישראל יעשה טעות? הוא הלב של העם, הוא זה שמסמן את העם. אז כתוב כי כל העם בשגגה. מה זה כל העם בשגגה? הנשיא זה העם. אם הנשיא טועה, זה בגלל שהעם לא בסדר. אם יש לנו חברי כנסת כאלה, רבותיי, כי העם הוא כזה. הם נציגים של העם. הם באים בתוך העם. זה הפרצוף של העם. אם הנשיא, אם הרב חלילה וחס, טועה, וזה יכול לקרות, זה לא סימן טוב, זה סימן שהעם לא בסדר. אבל באופן כללי, הרוב זה כוח חזק מאוד אם הוא לשם שמיים. כן. החרדים שלחו לתמוך באיראן לתורי פארה, שלחו לתמוך בערבים. מה זה? זה יש לי בכל קבוצה, בכל עדה, יש אנשים משוגעים. בכל כלל יש את זה מנתקים. יש, לא, יש אנשים באמת, באמת, אני לא יודע מה... יש להם בסיס בתורה, הם מסתמכים על זה. אבל קודם כל זה מיעוט. למה שלא תתחשבו עם הרוב, שלא מסכים איתכם? דבר ראשון. דבר שני, זה גם לא הגיוני מה שהם אומרים. בוא נגיד שאני מסכים איתך ש... שהמדינה היא פסולה. בוא נגיד, נכון, המדינה היא פסולה, אבל יש כבר 6 מיליון יהודים. מה? שיזרקו עליהם תותחים? זאת אומרת... מה? טילים? נכון? זהו, תן להם, כן? לא להיכנס לעזה? איפה ההיגיון פה? יש פה היגיון צבאי פה גם כן. שזה common sense, שבמקרה כזה, ברוך השם, הגיעו למסקנה סוף סוף, אולי זה בגלל הבחירות, אני לא יודע. גבי, מה אתה? אתה מכיר אותם יותר טוב ממני. זה גם זה וגם זה. אולי כן, פה כמה. זה הנושא של מחרתיים, נכון? איך זה, למה החליטו? סוף סוף החליטו, אבל אני מפחד שהם לא יגמרו. אני עדיין מפחד שאין להם מספיק אומץ לגמור, כן. יש לי שאלה, אני רוצה לחזור לביתה. כן. יש כזה דבר, בשר כשר, ויש גלת כושר. שאלה טובה מאוד. מה ההבדל בין זה לבין זה? אני יודעת שאצלי בבית אוכלים גלת כושר, אבל יש כאלה שואלים, מה ההבדל? שמעתם את השאלה? שאלה טובה מאוד. מה ההבדל בין גלת וכשר? גלת זה לא כשר? מי הוא רב? אז אני... זה קצת דומה לשאלה, לנקודה ש... $3 לקילו, בדרך כלל. זה קצת דומה לנקודה... שאלה של המחיר גם. קצת דומה לנקודה שהעליתי קודם. בהלכה בהלכות טרפות, זה מובא. יש מצבים שבריאות, יש סירחות. את יודעת מה זה סירחה? סירחה זה חתיכה קטנה של ריר. את יודעת מה זה ריר? נכון? נכון? שמחבר בין הדפנות. של הבשר, של הפרה והריאה. כאילו, לפעמים יש, אתם רואים לפעמים יש לאנשים באוזניים כל מיני חתיכות קטנות. נכון? זה מחמת. כל ריל כזה, חתיכה.
עכשיו, שוב, הזכרתי קודם שהרי אז זה מקום מאוד רגיש. למה? כי מה זה טרף? טרף זה לא נבלה. אם יש אנשים שהם נבלות, יש כאלה שהם טרפות, נכון? אז גם, יש כאלה שהם... All of the above. בבהמות, נבלה אז אם השחיטה לא נעשתה כדעת וכדין. לא הייתה שחיטה, ירו בה, חשמלו אותה. אבל בוא נגיד שהבהמה היא בהמה טהורה, והשחיטה נעשתה כדעת וכדין, מה יכול לפסול אותה? אם היא טרפה בפנים, הטרפות זה בפנים. אז בריאות, זה רגיש. למה זה רגיש? כי מה זה טרפה? בסופו של דבר טרפה, זה אומר לי שהבהמה הזאת, עם המצב הזה, לא יכולה לחיות יותר משנה. אז יש פה ספק. הדברים האלה, החתיכות האלה, שבין דפנות הפרה לריאה, אם הם מתנתקים במשך הזמן, זה גורם לחור. אם הם יתנתקו, יכול לגרום לחור. ואם זה יכול לגרום לחור, אז זה טרף. אז מה עושים חלק מהשוחטים? מרשים לעצמם על, לפי פוסקים מסוימים להכניס את היד ולעשות ככה. להזיז קצת, לא בכוח, לא לנתק בכוח. אם זה נופל לבד, זה כשר. זה לא גלט, כי זה לא חלק. מה זה גלט ביידיש? חלק, אין בעיות, אין כלום. עכשיו, חלק, חלק, חלק אמיתי, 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 כמעט ואין. האחוז היום של השחיתות, במיוחד בארצות הברית, אני לא יודע כמה זה היום, אבל בוא נגיד, שחטו 100 בהמות, מתוכם אולי 20 יהיו גלט, אולי, אני לא יודע, באמת, אני לא יודע את הסטטיסטיקה, אני לא מעודכן. מה זה גורם? זה גורם לבעיות. כי אם המשחטה מסכימה שרק תקנה את הקשרות, איזה יופי, אני לוקח הביתה רק מה שטוב. אבל אם המשחטה אומרת, לא אדוני, גם אתה קנית את הכל, מה שלא טוב תמכור, תמכור לגויים. כן, אבל זה כבר מסובך, למכור, אם יקבלו, לא יקבלו. אז לפעמים אין בעיה, אם אפשר ואין ביקוש גדול ואיזה זמן, אז לוקחים רק את הגלט. אבל לפעמים זה קשה כי אין הרבה. אין הרבה, מחכה עד שיצא גלט, מי יודע כמה. אז לכן, יש בהלכה קצת מרווח. מרווח, מה זה נחשב גלט אמיתי? גלט אמיתי זה מה שנקרא היום אצל הספרדים גלט בית יוסף. כי בית יוסף מחמיר בכל מיני דברים שהאשכנזים לא מחמירים. וזה כל מיני דברים קטנים שהאשכנזים לא מחמירים. והאשכנזים במקרה הזה מקילים קצת יותר, אבל גם מסכימים שאם אפשר צריך רק גלט. אבל שוב, היום הגלט, החלק הזה, בלי שום רירים כמעט ולא מצוי. אז יש כאלה שאומרים, טוב, אם זה רק ריר קטן, מעבירים אותו. אבל אם יש יותר מחי, שניים, שלוש, וגם הם לא קטנים, אז אסור להכניס את היד. מתי מותר לי כן קצת לגעת? אם זה לא מתנתק בכוח, ואז אני קורא לו כשר ולא גלעד. ומי אוכל את הכשר? לוקחים אותו לבית אבות. לוקחים אותו לבית אבות. אנשים שיכולים להרשות לעצמם לקנות בשר טוב שלא יקנו קשה, יקנו גלעד. למה? כי זה יותר מהודר וזה יותר כשר. האם זה ההוא טרף? הוא לא טרף. אז אפשר לאכול את הכשר? אם אין ברירה. אם אין ברירה, כן. אז זה רק לבשר, לא לעופות. בעופות כמעט אין את הגלט, כן, אין את הדבר הזה, זה רק בבשר בקר. גם לא יודע. בית יוסף יש רק בשר, אין בעופות. לא, כי זה כל הבעיה שזה בקר. עכשיו, שוב, כשר זה חייב להיות על ידי רב שאומר שזה כשר 100%. כי אם זה כשר וזה אולי ספק, אז יש פה, זה גבולי, אולי זה באמת טרף. לכן אנחנו נזהרים לא לאכול כשר, אין להם כן, אין ברירה. בדרך כלל, אצל אשכנזים מקובל שאם זה כשר, זה כשר. וזה כמעט אותו דבר כמו גלט. כי זה קשה. אבל הספרדים, מכיוון שהם קיבלו את הפסק היותר מחמיר, שרק גלט, אז אצלם כמעט אסור לאכול סתם קשה. זה לספרדי. אבל, שוב, אם אין משהו אחר, ייתכן שיהיה מותר. תלוי, שוב, תלוי איזה דרגה של קשרות זה. אותו סיר שבישלתי לדוגמה קשר. כן. עכשיו אני איזה לא... איזה דעת? אני פרסיה. כן. באותו סיר שבישלתי קשר. כן. עכשיו, אני החלטתי לאכול גלט כושר. מותר לי באותו סיר לעשות את הגלט כושר? או שזה כבר הסיר הזה לא כל כך? אני לא יודע בדיוק מה בישלת לפני כן. לא, אני לא יודע, אני לא יכול להגיד לך 100%. אני הייתי... לא, לא, אני לא יודע... לא, בשר קשר. לא, אני מאמין לך... אני לא, לא, אני אומר דבר אחר. אני מאמין לך שאת מנסה באמת לשמור על בית קשר ועל מטבח קשר. אבל אני הייתי אומר לך, עצה,
לא הלכה, עצה לפחות, אם את רוצה להתחיל גלט כל המטבח, אני כבר עשיתי את זה. אז כדאי להכשיר את הכלים. כדאי להכשיר את הכלים. כן, אני אפשרתי, אבל אני רוצה לדעת התשובות לאנשים שלא יודעים ומנסים לעשות את זה, והם שואלים אותי ואני... מי שרוצה לעבור למטבח כשר, כדאי לו להכשיר. לא, אבל היא אומרת... זה לא כשר. זו לא השאלה. זו לא השאלה. במקום, במקום, שוב, במקום להיכנס לבעיה הלכתית פה, אני אומר עצה טובה. מי שרוצה לעשות מטבח כשר, עדיף וכדאי שיכשיר את הכלים, במיוחד שלא קשה להכשיר כלים. לא, היא שואלת, אם היא עשתה אוכל כשר, כן. כן. אז אני עניתי לה שבאותם הכלים שהיא בישלה כשר, עדיף וכדאי, ואני מייעץ, להכשיר את הכלים, במקרה, בכל זאת, שזה לא טוב. כי שוב, הספרדים יותר מקפידים על גלאט. כן. טוב, כן. באיווה היה מקום. יש כמה מקומות, יש כמה מקומות, אבל מקום אחד גדול מאוד, כן. בעיקר מקום אחד גדול שמשווק באיווה. עופות יש כמה מקומות, אבל בקר בעיקר יש מקום אחד. כן. שם היה נתקדל או משהו. נכון. טוב, אני רק רוצה להוסיף עוד כמה נקודות לסיום. בית הלל בית שמאי נחלקו בהרבה כל מיני דברים, בעיקר בענייני תומה וטהרה. עכשיו, בענייני תומה וטהרה זה היה דבר גדול מאוד אז, בתקופת הבית. אבל כתוב בגמרא שבכל זאת לא נמנעו מלהינשא, מלהתחתן אחד עם השני. כיבדו אחד את השני, והסברנו קודם ששני הצדדים יכולים להיות שצודקים, אז אין פה שום בעיה. כל אחד קיבל את השני, התחתנו אחד את השני, גם אם היו בהם כל מיני מחלוקות. אני רוצה רק לתת לכם כמה דוגמאות של מחלוקת בין בית הלל לבית שמאי. זה לא מחלוקת תמיד בתחום ההלכתי, זה גם בהשקפה. סיפור אולי שמעתם, היה אחד שרצה להתגייר. בא לשמאי, שמאי, תגייר אותי על מנת שתלמד אותי את כל התורה על רגל אחת. שמעתם? תגייר אותי על מנת שתלמד אותי את כל התורה על רגל אחת. מה? ושמאי לקח את המקל והתחיל לתת לו מקל, לך ברה, תלך, מחוץ, לא רוצה לראות אותך בכלל, מה אתה? נכון. מה קרה פה? עוד מעט נבין. הוא הלך לבית הלל, הלך להלל. הלך היה אדם שהיה לו המון סובלנות וסבלנות, שניהם. כן, אתה רוצה באמת ללמוד כל התורה על רגל אחד? בסדר, לא ביג דיל. ואהבת לרעך כמוך? זה עיקר התורה. כן, את השאר, לך תלמד את הפרטים. דף, דף, שיעור, שיעור, משנה, משנה. אין קיצורי דרך כדי לקבל את הטעם של התורה. והלל אמר לו, תשמע, אני מבין אותך, אתה רוצה את הטעם של התורה, את העיקר של התורה, את המהות, את החשוב? הכל חשוב, אבל אם אתה רוצה אולי קרש קפיצה, דבר שיוכל לעזור לך, אז ואהבת לרעך כמוך זה קרש קפיצה. למה? כי זה, החלק גדול מהתורה זה מצוות בין אדם לחברו. אם אתה תקיים את המצווה הזאת, יהיה לך קל לא לשקר, לא לרמות, לא לגנוב, נכון? את כל האיסורים, חלק גדול מהתורה כבר תוכל לקיים, בתנאי שתבין טוב את ואהבת לרעך כמוך. זה כלל גדול בתורה, זה דבר שאפשר לומר שהתורה עומדת עליו, ולכן הוא קיבל אותו. אז שוב, יש פה גישה שונה, אחד יותר מחמיר. אבל החלוקת היא בהיבט של להסתכל על חצי כוסה מלאה או חצי כוסה ריקה. נכון. בעצם מה בית שמאי אומר? בית שמאי מקשיח את העמדה, ברמה החסרית. הוא מסתכל על חצי כוסה ריקה. הוא אומר, או הכל או כלום. נכון. בא בית הלל ואומר, רגע, חבר'ה, סטפ ביי סטפ. עצם העובדה שקודם הוא בכלל היה כלום, עכשיו הוא רוצה צעד אחד, הוא יבין. השאלה היא בגישה ובראייה של ה... נכון, נכון. אז ראיתם פה הבדל בין שם... זה מה שאתה עושה. כן. עוד מחלוקת. עוד מחלוקת. כתוב שכמה שנים נחלקו בית הלל ובית שמאי, נוח לו לאדם שנברא או שלא נברא. כדאי לו היה לבוא לעולם. כי מבחינה סטטיסטית, יש כל כך הרבה אפשרויות לעשות חטאים. יש כל כך הרבה. בתורה יש פה רשימה ארוכה של חטאים. לא, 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 לא. יש כל כך הרבה לא, שאדם עלול להיכשל. אז מה, מבטיחים לעולם הבא, גן עדן, שכר, עבור קיום המציאות, אבל מה הסיכויים שהוא יעבוד קשה? הלו בכל זאת, כשבאים לחיים מהעולם הזה,
יש חיתולים, יש גן, יש חתונה, יש חיים קשים, נכון? זה לא קל. אז האם כדאי לו לעבור את כל החיים האלה, ואולי, אולי, הוא יגיע לעולם האמת עם שכר שמחכה לו? אז היה פה מחלוקת. היו כאלה שאמרים שלא כדאי לו, היו אומרים שכן כדאי לו. לא כדאי לו כי מבחינה סטטיסטית באמת לא כדאי לו. אבל האחרים אמרו, אבל יש לו לפחות את הצ'אנס, בלי הצ'אנס הוא לא יצליח, לפחות תן לו את הצ'אנס. ואז בוודאי שכדאי לו, כי אם הוא יצליח, זה יהיה כדאי לו. בסוף הגיעו, שניהם הגיעו למסקנה, נוח לו שלא נברא. על האדם באמת היה כדאי לא להיברא. אבל עכשיו שנברא, לא שואלים אותנו, יפשפש במעשיו. כדאי לו לאדם לבדוק את עצמו כל יום, כמו שהוא בודק את המאזן, יש כאלה שגם את זה לא בודקים, נכון? היום, לבדוק את עצמו כל יום מדי פעם, והחסידים היו עושים התבודדות ביניהם לבין הקדוש ברוך הוא, במקום שקט, בלילה, בורא עולם, מה החשבון, זאת אומרת, מה עשיתי, מה לא עשיתי. עכשיו שנבראת, תפשפש במעשיך, תמיד תבדוק את עצמך אם אתה בכיוון הנכון או לא, כי אם אתה לא בכיוון הנכון, אז תעשה פרסה, תתקן את עצמך כל זמן. הבעיה היא שאנשים לא עוצרים בחיים, הולכים לעבוד, הולכים לישון, הולכים לאכול, לטייל, חברים, נכון? איפה? תשאלו אדם מרחוב, זה ממש מצחיק ומעניין, תשאלו אותו, תעשו ניסיון, תיגשו לך, גוי או יהודי, תסלח לי אדוני, בשביל מה אתה חי? בשביל מה אתה חי? אתם באמת, הוא יהיה בשוק. הוא יהיה בשוק, לא חשבתי אף פעם על השאלה הזאת. באמת, תשמע חי. אתם לא חושבים מספיק. אז שוב, בית הלל בית שמאי, לא כתוב מי אמר מה, דנו בנקודה הזאת, אם היה כדאי לו או לא כדאי לו לבוא לעולם. מבחינה סטטיסטית הגיעו למסקנה שלא כדאי לו, אבל עכשיו שנברא, חשוב לו מאוד שיבדוק את עצמו כל הזמן, כדי שיצליח, כדי שהוא כן יגיע ליעד. כן, נכון. אבל שוב, הייתה פה מחלוקת מכל מיני היבטים פה. מה הסיכויים? וזה לא רק הסיכויים, כי גם אם הסיכויים קלושים, אבל יש פה צ'אנס אדיר, והצ'אנס אדיר כל כך שווה שזה כדאי בכל זאת. כן כדאי או לא כדאי? כי אם הוא לא ירוויח, אז חבל על כל המאמץ. אבל כן, אבל זה כן כדאי, כי זה דבר כל כך נפלא, שבלי שהוא יבוא, הוא לא יקבל את זה. אז שוב, היבטים שונים. עוד מחלוקת קטנה, וזה כבר מחלוקת שבאמת קצת מצחיקה. מה עושים? הולכים לחתונה, אתם רואים, אתה רואה את החבר שלך שלקח קלה, ואתה אומר, אני לא מבין את הטעם שלו, אבל הטעם וריח לי להתבקע, נכון? אני לא מבין את זה בכלל, מה הוא והיא, וזה בכלל לא יפה, ולא נמוכה, וגם ג'ינג'ית, אין לי שום דבר נגד ג'ינג'ית, סתם אני זורק. אז שואל את הגמרא, יש מחלוקת, מה לעשות? להגיד לחתן את האמת, הכואבת, או להגיד לו, קלה נאה וחסודה. קלה נאה וחסודה, כי זה בעיניים שלך. לא את זה. אז בית שמאי, אתם זוכרים? בית שמאי, מה זה? חס ושלום, אסור לשקר. צריך להגיד רק את האמת. אתה רוצה להגיד לו משהו, תגיד לו, תשמע, דעתי, זה לא בשבילך, זה לא טוב, זה לא... כן, תגיד לו את האמת, מה שאתה חושב. בית הלל אומר, לא, קלה נאה וחסודה היא יפה בעיניו, אז תגיד לו, תשבח, הוא אומר בית הלל, מה, אדם קנה משהו, אתה לא תשבח את זה בעיניו? הוא קנה את זה. מה, אתה תגיד לו שזה לא טוב? אבל גם רק חיצונות לא אומרת שום דבר על האופן. כן, נכון. אז בית הלל אומר, בשבילו זה יפה, אז תשמח אותו. שמח חתן וקלה, תגיד לו איזה יופי, איזה טעם יש לך, באמת עשר, נכון? למה שאתה חושב שזה אפס, נכון? זה מינוס. אבל מה עם האופציה השלישית? שמה? לסתום את הפה. מה? כן, זה באמת אופציה טובה מאוד. לפעמים זה הכי טוב, האופציה הכי טובה. ביכול אם אתה נשוי. נכון, נכון. אז יש פה שוב שתי גישות, להקפיד על האמת, או מפני שלום, דרכי שלום, שלום בית, קצת להגיד דברים אחרים. העיקר לשמח את האדם, וככה באמת צריך לעשות, צריך לשמח את החתן וקלה. אני חייב לעצור אותך בנקודה, אם באמת המחלוקת הזאת היא לשם שמיים. איך לשם שמיים? זאת מחלוקת לשם שמיים, אני רואה פה היגיון עם בית הלל עד הסוף. תנסה עכשיו להפעיל את כל היגיון. בית שמיים דיבר על כך שבתורה הדגישו מדבר שקט לך.
מתווכחת, כך כתוב, שבית שמאי אומר שהתורה מדגישה את העניין שמתבשקת הלכה, והשאלה היא מה עושים במקרה כזה. כן, נכון. מי שמחה, באמת, להסתכל מהצד. כן. כמו שאתה יושב באצטדיון, אתה רואה שחקנים, ואתה פתאום יודע לשחק יותר טוב, יודע לחץ את הגול יותר טוב. כן. זו הבחירה שלו, זו הבחירה שלו, זה הטעם שלו. נכון, נכון. איזה טעם נהדר יש לו. השאלה אם אתה צריך להגיד לו שקר. זה לא שקר, זה דעה. לא צריך להגיד. בדעה שלא צריך להגיד. שמה לא צריך להגיד לו? לא צריך להגיד לו, תשמע, אתה צריך להגיד לו שהיא מכוערת, שהיא זה ובאמת. לא, כמו, אין הכוונה פה להגיד לו שהיא מכוערת. להגיד לו את האמת. להגיד לו את האמת. לא נגיד, היא מכוערת, אני לא נגיד לו. אנחנו יודעים מה האופי שלה. שמה? היא מכוערת. מה האופי שלה, מה הקטע? לא מדברים על האופי. עכשיו לא מדברים על האופי, את צודקת, לא מדברים על האופי. אבל שניהם צודקים. יש לך חג, נתון, שאם היא חולה או משהו, אתה חייב להגיד לו את זה. זה משהו אחר, כולם מסכימים לזה, אם היא חולה. כן, זה משהו אחר, חייב להגיד לה, חייב להגיד לו, חייב להגיד לה. נכון, זה משהו אחר. פה השאלה היא כמה צריך להיזהר, בדרך כלל באמת צריך להיזהר מהשקט, יש מקרים שלא צריך להקפיד על זה, כי יש פה עניין של שלום, יש פה עניין לשמח את הבן אדם, וזה מה שחשוב. וככה ההלכה. אתה רוצה לקנות לך שונא? כן, זה. טוב, עוד... זה עניין של פירוש, כי לפי בית הלל... אתה יכול לחשוב, אני אומר לו שיפה לפי הקנה מידה של החתם. הגענו למחלוקת, הגענו למחלוקת האחרונה, מחלוקת אחרונה, שזה לא בית הלל בית שמאי, מחלוקת בין רבי אליעזר והחכמים, מחלוקת חשובה שהזכרתי לכם קודם, לא בשמיים היא. המחלוקת זה בתנורו של אחנאי, אגדה של אחנאי. אגדת תנורו של אחנאי. יש שם דיון בגמרא על תנור שפירקו אותו. פירקו אותו ושוב חיברו אותו עם חול. אם התומה שהייתה עליו נעלמה, הלכה על ידי שפירקו, או מכיוון שיכלו שוב לחבר, למרות שזה לא חיבור אמיתי, אם הוא עדיין נמשך להיות טמא או לא. חכמים אומרים שזה טמא, זה לא עזר כלום מה שהוא עשה, אבל זה אומר שזה טהור. בסדר. עכשיו, היה שם מחלוקת גדולה מאוד ביניהם, ורבי אליעזר החליט, תשמעו, אני יכול להוכיח לכם שמהשמיים מסכימים איתי. ועשה כל מיני קונצים, הקיר זז, מהשמיים יצא בת קול, רבי אליעזר צודק, כל מיני דרכים, והוא הוכיח את זה בכמה, שהוא צודק. בא רבי גמליאל ואמר, לא בשמיים היא, אנחנו לא מתחשבים במה שאומרים בשמיים, אנחנו קיבלנו את הסמכות, התורה נמצאת פה, לא בשמיים, הלכה לפי הרוב, והרוב קבע שזה טמא. וזה נגמר. הבנתם? זאת נקודה חשובה מאוד מהסיבה הבאה. כי לפעמים אנחנו באמת קובעים דברים מסוימים לפי מה שהשמיים אומרים. יש כל מיני דברים כאלה. יש דבר שנקרא שאלת חלום, דיברתי על זה, שאדם יכול בצורה מסוימת לשאול בה, שיגלו לו בחלום מה לעשות. אבל הלכה לא כדאי. כי ההלכה צריכה להיקבע פה, יש פה כללים, איך קובעים את ההלכה, יש גם רוב, יש חכמים שקיבלו את הסמכות, אז גם אם בשמיים אומרים משהו, לא שאנחנו לא מתחשבים בזה, אבל ככה לא קובעים את ההלכה. אז ייתכן מאוד שבשמיים יגידו דבר ופה יגידו משהו אחר, ואיך זה יכול להיות ששניהם צודקים? אז כמו שאמרתי קודם, שניהם אמיתיים, אבל ההלכה נקבעה פה. זאת ההלכה, מה שהרוב החליט, בתנאי שזה רוב כמובן שיודע לפסוק והלך לפי הכללים, גם אם בשמיים אמרו משהו אחר, ייתכן שגם זה אמת, מה שרלזן אמר זה אמת, אבל האמת של החכמים, של הרוב, הוא גם אמת. והוא גם, לא רק אמת, הוא זה שמקובל. אני רוצה לסיים במה שאמר הרב קוק. הרב קוק אמר היה דבר יפה מאוד. ותלמידי חכמים מרבים שלום בעולם. שמעתם? איך הם מרבים שלום בעולם? על ידי מחלוקות הם מרבים שלום בעולם? אומר הרב קוק, מה זה שלום? שאל תחשבו ששלום אמיתי זה שכולם יסכימו לדעה אחת. ריבוי שלום זה שכל הדעות יתקבלנה. זה היופי שבדבר. שלום אמיתי זה שכולם טובים, שכולם אמיתיים. אז תלמידי חכמים מרבים שלום בעולם על ידי הריבוי של המחלוקות שהיו ביניהם לשם שמיים למען בירור האמת, הם מרבים שלום. כלומר, בסופו של דבר יהיה מצב שכולם יהיו נכונים. לא של שלום הכוונה שאחד צודק, שכולם יבואו למסקנה שרק הוא צודק. אין דבר כזה. יש רק אמת אחת, זה באמת, שבקרוב מאוד כל העולם ידע שהשם אלוקינו השם אחד. זה כן. כשמדובר על אמונה,
יש אמונה אחת. אבל שיש דעות, ייתכן מאוד אם זה דעות של חכמים, ששניהם צודקים, שניהם אמיתיים, ועל ידי המחלוקות שהם באמת עשו לשם שמיים, על ידי הבירור יגיעו לאמת, יגיעו לריבוי שלום, שלום אמיתי שהכוונה שלו זה שכולם נכונים. תודה רבה. כן.